אמרנו, יש לנו שני טיפולים שקוראים להם נוירוקשב ודינמי. שני הטיפולים האלו בעצם הם קשורים לנוירופידבק. עכשיו אנחנו נדבר על מה זה נוירופידבק ומה ההבדל בין נוירופידבק לטיפולים שלנו, כדי להבין איך זה עובד. נוירופידבק בעצם זה טיפול שהתפתח כבר מלפני 50 שנה בערך. הנוירופידבק מבוסס על רעיון אחד. אנחנו יכולים לקרוא את הפעילות של המוח על ידי EEG, שזה בעצם, זה לא פולשני, זה קריאה של אלקטרודות שיכולים לאתר את הפעילות החשמלית של המוח. ועל ידי הקריאה בפעילות של המוח, אנחנו יכולים להראות לבן אדם או דרך חזותי או דרך שמיעתי, כל מה שאנחנו רוצים לפי הפעילות שלו. וזה נותן את הפידבק. למשל, אם המוח עושה פעולה מסוימת, שאנחנו מאתרים אותה, אנחנו יכולים להשמיע צליל מסוים. וככה זה מאפשר למוח לקבל מודעות על עצמו, על הפעילות של עצמו. וזה מאפשר את השינוי. המוח בעצם, ואף אחד לא מבין בדיוק איך זה עובד, אבל בעצם ברגע שהמוח רואה את עצמו, כמו בן אדם שרואה במראה את עצמו, אז בעצם הוא משנה לפי מה שהוא רואה. למשל, למה הדבר דומה? נגיד שמישהו צועק, הוא מאוד כועס והוא צועק, והוא הולך אפילו לתן סטירה לבן שלו. באותו רגע מביאים לו מראה, והוא רואה את עצמו. ברגע שהוא רואה את עצמו, הוא כבר עוצר את עצמו. הוא כבר לא יכול לתת את הסטירה לבן. הוא רואה את עצמו, הוא מקבל מודעות על עצמו, על המצב רוח, על הרגשות שלו, הוא כבר עוצר. בעצם זה משהו מאוד דומה. ככה זה הבסיס של נוירופידבק, ושני הטיפולים האלו שיש לנו, הם שניהם מבוססים על אותו רעיון. אבל אנחנו עובדים בצורה אחרת לגמרי מנוירופידבק. למה? נוירופידבק בעצם עובד על תדרים. זאת אומרת, הנוירופידבק הקלאסי, בדור הראשון, ככה זה היה, מאתרים פשוט את הפעילות של המוח, והם יכולים לאתר שבאזור מסוים יש 30 הרץ, הרץ זה מדידה של פעילות, זה נקרא כמה פעימות בשנייה, 30 הרץ זה אומר 30 פעימות בשנייה, אז הם יכולים לראות שבאזור מסוים של המוח יש 30 פעימות בשנייה, 30 הרץ. עכשיו, משום מה, הבן אדם שעושה את הנוירופידבק יכול להחליט ש30 שמה באזור הזה לא טוב. זה לא טוב 30, צריך להיות 20. אז מה הוא עושה בעצם? הוא משנה את התדרים האלו בצורה הבאה. כל פעם שיש שם 30 תדרים, 30 הרץ, בעצם נגיד שאנחנו מעלים לפציינט, לבן אדם, במסך של המחשב אנחנו מעלים לו משחק, שהוא צריך למשל לשחק בולינג. אז אם יש לו 30 הרץ באותו אזור, אז הכדור לא זז. לא זז, אז הוא לא יכול לנצח. ברגע שהוא מוריד את זה ל-20, אז הכדור זז הוא מצליח. ככה זה עובד. המוח לבד מגלה והוא מבסט את עצמו, והוא יכול לשנות את הפעילות שלו כדי להגיע ל-20 הרץ. וככה זה עובד. הנוירופידבק בדור הראשון, ככה זה היה. היו שמים את המטרה לכל אזור מסוים שהם רוצים, היו עושים תרגילים כאלו של פידבק, ובצורה הזאת היו יכולים לשנות את הפעילות במוח. וזה הצליח. זה משנה את הפעילות. מה הבעיה? שבעצם אנחנו לא יודעים בדיוק מה אנחנו משנים. למשל, יש 97% של האוכלוסייה שיש להם את העונה השמאלית שהיא מטפלת בכל העניין של שפה ופרטים, והעונה הימנית מטפלת יותר בדברים מופשטים. עכשיו, יש 3%
מהאוכלוסייה שבעצם זה הפוך. העונה הימינית יש לה את השפה והיא עובדת על הפרטים, והעונה השמאלית היא שעובדת על הדברים מופשטים. מה קורה עם נוירופידבק? שאם אני מניח שבן אדם צריך 30 הרץ באזור מסוים, או 20 הרץ באזור אחר, בעצם אני יכול לטעות לגמרי, ואני לא יכול לדעת מה זה בעצם הפעילות הזאת. 30 הרץ לא אומר לי כלום על הפעילות, אני לא יודע מה זה. לכן, הרבה פעמים זה מצליח, ואולי באמת הרוב זה מצליח, אבל לפעמים לא מצליח. ולא רק לא מצליח, בעצם זה ידוע, יש תופעות לוואי, וזה דבר ידוע, שיש תופעות לוואי בטיפול הזה, ומה זה תופעות לוואי? שבעצם לפעמים בן אדם מגיע עם בעיה מסוימת, והוא יוצא עם בעיה נוספת. ולא רק שלא טיפלו בבעיה שלו, או שכן טיפלו, אבל הוא יוצא עם בעיה אחרת, וזה, אנחנו לא רוצים לעשות את זה, אנחנו לא מתעסקים בנוירופידבק. בדור הראשון של נוירופידבק, בעצם מה שעשו זה שעל ידי ה-EEG הם קוראים את הפעילות של המוח, עושים אבחון ראשוני, זה נקרא אבחון ראשוני, ככה הם רואים מה הפעילות בכל אזור במוח, ואז עושים תוכנית עבודה. התוכנית עבודה בעצם זה לשים מטלות. האזור הזה מסוים שעכשיו יש 30, אני רוצה שיהיה ל-20, שירד ל-20, האזור הזה שזה 10, אני רוצה שיעלה ל-20 או ל-30 או מה שאני רוצה. עושים את התוכנית ואז מפעילים את הפידבק ואז מגיעים לתוצאה הראויה, מה שהם רוצים. עכשיו, הבעיה היא שכמו שאמרנו, לפעמים זה יכול לתקן את הבעיה, אבל לפעמים יכול להזיק. ולכן הם שמו לב שהם יכולים להזיק והם הזיקו בעצם להרבה אנשים, יחסית. ואז הם החליטו שצריך לעשות תיקון. ושם נולד הנוירופידבק מהדור השני. מה זה הנוירופידבק בדור השני? בעצם זה נוירופידבק ששמו ממוצעים. הם עשו ממוצע של הרבה עשרות או מאות או אלפי אנשים, בכל גיל, בכל סוג של בן אדם, בכל תפקוד, בשינה, עם עיניים סגורות וכו'. ואז הם היום, בסוג הזה, הם עושים לפי הממוצע. זאת אומרת, לפי הבן אדם שבא לטיפול, לפי הגיל שלו, מוציאים מהמאגר נתונים את המטרה שלהם, לאיזה פעילות צריך להגיע, לפי הממוצע, ואז עושים את התוכנית ומשנים את התדרים כדי שיהיה באותם תדרים של הממוצע. הבעיה היא שאין בן אדם בעולם, אין בן אדם אחד בעולם שיש לו את הממוצע. הממוצע זה תוצאה של הרבה פעילות של הרבה מוחים שונה לגמרי. בן אדם אחד יש לו יותר פעילות והשני יותר נמוך, ואז הממוצע זה באמצע. אף אחד לא בממוצע. הוא יותר גבוה, הוא יותר נמוך. באזור אחר הוא יותר נמוך ויותר גבוה. אבל בממוצע יצא משהו באמצע. אבל אין בן אדם שיש לו בדיוק את זה. כל מוח הוא שונה. כל מוח עובד אחרת. כל מוח יכול להיות שהוא צריך פעילות יותר גבוהה באזור מסוים. והוא צריך פעילות יותר נמוכה באזור אחר. מי אני להגיד מה הפעילות צריכה להיות במוח של בן אדם? מי אני בכלל? ואז האמת, הסוג הזה של נוירופידבק, כמו שיש להם הצלחות, גם הרבה פעמים יש להם תופעות לוואי, כמו שאמרנו. מה ההבדל בטיפולים שלנו? הטיפולים שלנו לא עובדים בצורה כזאת. קודם כל, בעיקרון, אנחנו לא רוצים לעשות תמונה ראשונית ותוכנית ולהגיע למטרה. כי מי יכול לקבוע מטרה? מי אני לקבוע מטרה? ועכשיו אני אסביר באופן כללי איך זה עובד שני הטיפולים שלנו בסרטונים הבאים.